ישנו איזה סגולה שאני אומר את זה כל שנה, שלא הייתי אומר את זה אם לא שמדי שנה בשנה. ממש מדי שנה בשנה נכנסים כאן, אנשים מספרים על הסגולה הזאת. אני אמר איזה רב פויסק כאן בארץ הקודש. פויסק שהציבור הרחב נהנה מפסקיו, לומדים את הספרים שלו. הוא אמר לי פעם כך, זה רב ירושלמי, רב ירושלמי, הוא אמר לי ככה. יש לו הרבה תלמידים. הוא אמר לי לפני כמה שנים ככה, שלי, ככה אמר לי, לי לא היה 22 שנה ילדים. אבל אני לא עוסק בסגולות. הוא לא עוסק בסגולות. והוא אומר, עד היום הזה הוא לא יודע מי עשה את זה. מישהו הכניס לו בתיבת דואר לפני ראש השנה פתק, שמופיע שם, אצלנו שם, שיש סגולה גדולה של להגיד פעמיים את כל התהילים בליל א' לראש השנה. להגיד פעמיים את התהילים בליל א' לראש השנה. אז אמר, הייתי את זה, יום הזיכרון, זה הרי יום של ישועות, לקחתי את זה, אמרתי את זה, פעמיים תהילים בליל א' לראש השנה. אמר לי, 9.5 חודשים אחרי כן נולדה לו בת, זה בת יחידה עם מיוחדת, בטוב שנה יחסי נהיית אימא. אין לי, יש לו רק בת אחת. הוא פויסק, הוא... אז הוא אמר לי, שאחרי התקופה, אחרי שהיה אצלו כזה ישועה, אחרי 22 שנה שהוא... כבר מזמן מתייאש. אז הוא היה בישיבה גדולה, ישיבה גדולה לדרשה, והוא סיפר את זה. שם היו 30 בחורים מבוגרים מאוד, פזצתה, מבוגרים מאוד, אחרי 3 חודשים צלצלו אליו, הוא אמר את הסגולה הזאת, אמר, אני חייב להגיד את זה, אפילו שזו סגולה קשה, אבל להיות שאני הרגשתי את זה על העצמות שלי, זו סגולה קשה, ודאי פעמיים, אז אני אומר את זה. הוא אומר, 3 חודשים אחרי כן צלצלו אליו, ואמרו לו, ש-29 בחורים כבר חתנים. 29 בחורים כבר חתנים. אני סיפרתי זה גם כל שנה, אני זוכר, שנה שעברה, כי כל שנה אני נכנס כאן, שנה שעברה נכנסתי בירושלים לדרשה, חיכו שם ציבור מאוד גדול, והנהג אמר לי שמישהו אומר, הוא חייב לדבר איתך חצי דקה. אמרתי לו, אבל זה תראה את הציבור, תראה מה הולך כאן. אז ניגשתי לטלפון, אמרתי לו, חצי דקה, כי מה זה חצי... אמר, כן, כן, חצי דקה. אני עורך דין, הוא אמר את השם שלו. אני עורך דין, אני לא מכיר אותו. עורך דין, אני ראיתי שנה שעברה ממך את הסגולה של להגיד פעמיים תהילים, יש לי בת 40, ואנחנו אמרנו שנה שעברה פעמיים תהילים, ועכשיו זה היה בליל ערב ראש השנה. כשנכנסתי להגיד את הדרשה, עכשיו אני הולך לשבור צלחת. תיכנס לדרשה, הוא אמר. עכשיו אני הולך לשבור צלחת. זה פשוט, רבוי זה, אם אנחנו נכנסים ליום שמה שתבקש ממנו יצריע,